שמי ירון לונדון, ואני לקוח מרוצה. אני לקוח מרוצה של האדריכלית מיכל גופר, שבנתה את בית משפחתנו באבירים ושיפצה את ביתנו בתל אביב. מן העבודה המשותפת צמחה ידידות אמיצה שנמשכת כבר הרבה שנים, ואל יהיה הדבר קל בעיניכם, מפני שלעיתים קרובות לקוחות אינם מרוצים ומסתכסכים עם האדריכלים שלהם שלא עומדים בציפיותיהם. הסיבה שצמחה הידידות הזאת היא גם משום שמיכל היא אדריכלית מצוינת וצנועה מאוד. מה משמע צנועה? היא יודעת להתאים את עצמה לצרכיו של הלקוח ולא כופה את שגיונותיה והאמביציות האומנותיות שלה על המזמין. ואנחנו הצלחנו להתאים את הבית בדיוק לצרכינו, הודות לה. אנחנו מאוד מרוצים ממנו, ביתנו היפה בבתי אבירים, תשאלו את כל השכנים. וכל מי שנזקק לשירותיה של אדריכלית או אדריכל לבניית בית בגליל, אני מאוד ממליץ עליה, על חברתי מיכל גופר.